שלום, אני אלדד, והיום אני עושה את הביקורת השלישית שלי, והיום אני עושה ביקורת לחרב אור של דארת ויידר. אז היסטוריה על מלחמת הכוכבים והחרבות אור. במלחמת הכוכבים, הסרט הראשון יצא ב-1977, אמורים להיות 9 סרטים בסדרה. אחרי השלושה האחרונים, 7, 8 ו-9, יהיו 7 ייצא ב-2015, ו-2018 עושה שמיני, ו-2021 עושה תשיעי. אז זהו לגבי הסרטים. היו, ולגבי חרב אור, לחרב אור היא יכולה לחתוך כל דבר חוץ מחרב אור אחרת. יש את הידית ויש את הלהב, זה לא טוב, את הלהב, שהלהב יכול לחתוך כמעט כל דבר חוץ מחרב אור אחרת. אז סליחה, דולס להפריע. אז היה דו-קרב, אז יש דו-קרב פנים מול פנים, יש סייף, ויש דו-קרב שזה כולל כוחות, נגיד שיט יכולים לראות ברק וזדה יכולים גם לחנוק. אז יש גם כמה דמויות שאני לא חושב שאני אעבור עליהם, אלא אם כן אני אשיג איזה משהו שקשור אליהם. חוץ מזה, אני אעבור על דמות אחת כי זה משהו שקשור. דארת ויידר היה אביר ג'די שקראו לו אנאקין סקייווקר, אבל הוא נהיה פסיכי סליחה. הוא נשרף, הוא עשה קרב מול אובי-ון קנובי, נשרף לו חלקים מהגוף, והוא קיבל את החליפה של דארת ויידר, והוא הפך להיות אביר שיט. זה ההיסטוריה שלו. עכשיו בואו נעבור לאריזה. חרב אור זה ככה, אני לא זוכר בדיוק. עושה פה את תמונה של דארת ויידר, עדיין הסליפו אותה. הנה אתם רואים, אני אסדר לכם את זה ככה. הנה, זה דארת ויידר, וזה מסדרה של בלק סיריוס, נראה לי החרב הזאת, של נסקים. אז הנסק של החרב, זה החרב. כל זה הידית. פה זה הכפתור, אבל שמו את זה ליופי שראה דומה לסרט, זה לא באמת אתה לוחש על זה, ואז עושה להב. יש פה להב כאן לכל מי שלא רוצה לדעת. אז זה הידית. זה הידית. ופה יוצא עליו, אז אני רואה את זה עוד מעט, ובעדית בסרט יש בעדית גביס שמפעיל את הלהב. עכשיו אני אראה את הלהב, זה נהיה מוד, זה החרב, ככה היא נראה. הלהב עשוי מפלסטיק כסיח, כואב, סייחתי מזה מכות, אבל זה לא יסבר מהר, אבל לא הייתי כל כך במליס. אז בחרב הכפתור בסרט היית לוחץ ואז יוסף. יש כמה דרכים להילחם. יש דמות שקוראים לה דארת מול עם חרב כפולה, שיש לה כאלה, אפשר להילחם ככה, אבל אני אלחם לפעמים ככה. אפשר להילחם גם ככה, שהחרב שלופה ככה מאחור, ואז אתה יכול להילחם ככה. אתה יכול להילחם רגיל ככה, ואתה יכול להחזיר יריות עם החרב. שירייה פוגעת לך בחרב, אתה יכול להחזיר את זה. אל תנסו את זה באמיתי, זה בסרטים. טוב, ואמרתי כבר, זה להב אדום. הלהב מתקפל בקלות, אתה מסובב את החלק הזה, ואז דוחף אותו פנימה, מסובב את זה, דוחף פנימה, מסובב את זה, דוחף פנימה, מסובב את זה. דוחף פנימה. אז אם אתם לא עושים של האבי שלכם, אתם פשוט לוחסים פה במרכז, אבל אז יש לכם בעיה להוסיף את הלהב אחר כך. אבל זה עדיין, זה עוד יותר
קהל, נשים את זה, קצת קשה שלא משתכלים ומשתכלים כל הזמן. אני אלך. לא. שמתי את זה, ואז זה מחובר לך כזה בקליפס, אז אתה יכול לשלוף ואז לעשות ככה. לא אצלם לזה. את החרב קניתי בקניון הגדול ב-150, שעושים את החרבות האלה לכבוד הסרטים האחרונים. אז עושים גם בובות וחרבות, והלגו שם במפסן בקניון הגדול בפתח תקווה. אני מאוד ממליץ לקנות שם את זה עכשיו, כי עוד מעט תרדו. אני קניתי את חרב הדארת ויידר האחרונה שהייתה שם. אז עד שיגיעו משלוח של ויידר, יש רק של אובי ואן קנובי. אני לא יודע מה גם משלוח של ויידר. אז זהו, נתראה בביקורת הבאה. ביי.